היה סיפור, פעם אני הייתי ברחוב, בחוב שטראוס, ליד ביקור חולים, שם ליד רחוב יפו, היה איזה אברך אחד מצחיק אבל, אברך מיוחד במינו, חצה ברמזור אדום. אתה שמע שוטרת אחת, וואי, וואי עליה, זאת בולגריה, מכיר אותה, הייתה ותיקה בירושלים, מי שנופל בידיים שלה, לא עליכם. צעקה לו, שמה משרוקית, אתה זוכר את המשרוקיות של פעם? צורק פה עד קטמון שומעים. אז צלב, זה לא שמע, רצה אחריו, בואנה בואנה, תראי תעודת זהות. זה מה יעשה מלכד. אמר, מה את רוצה ממני, מה את רוצה ממני, לא רוצה להתחתן איתך, לא רוצה להתחתן איתך, לכי ממני, מי את בכלל, לא רוצה, מה את רודפת אחריי, את רוצה להתחתן איתי, לא רוצה להתחתן איתך, תצילו אותי ממנה, היא רוצה להתחתן איתי, מה היא רוצה ממני, וברח. ותראי, עמדה אולק, מה זה, מי זה? מה מדבר זה? בינתיים מה שהיא חשבה, מה קרה, מה לא היה? נעלם הבן אדם. אני מצאתי אותו, אבל היא לא מצאה אותו. ככה, ברח ממנה, הבנתה? אמרה, וואלה, אף אחד לא יכול עליי, אפילו מלאך המוות לא יכול עליי, רק זה.